שלום. אז לאור בקשה, שיעור קצר על תיבת ההילוכים ועל השימוש בבלמים. נתחיל מההילוכים. הילוכים של אופנוע קצת שונים מהילוכים של רכב. אתה לא יכול ללכת מהילוך רביעי להילוך שני או לעבור מהילוך ראשון ישר להילוך שלישי. חייבים לעבור את כל סף ההילוכים על מנת להתחיל. תיבת ההילוכים פשוטה מאוד. תחשבו שזה תיבת הילוכים של אופנוע פשוט, כאשר זה 1, 2, 3, 4, 5. הניוטרל נמצא בין מספר 1 למספר 2. על מנת ללכת למספר 1 יורדים למטה, והגיונית על מנת לעלות גיר עולים למעלה. העברת ההילוכים מתבצעת עם הרגל, לא עם העקב, לא ככה, לא ככה, לא ככה, איכשהו, אלא עם החלק הזה של הרגל. קלאץ' בפנים, אחד למטה, שחרור הקלאץ' והאופנוע מתחיל לנסוע. כאשר משחררים את הקלאץ' חשוב מאוד לא לשחרר אותו מיידית, אחרת המנוע ידומם. מה שאני מציע כל הזמן על מנת להעביר הילוכים זה קודם כל לשים את האופנוע בהילוך ראשון, לשחרר את הקלאץ', מה שנקרא לבייטינג פוינט, זה הנקודה שבה ההילוכים והמנוע מתחילים להתחבר ואתה מרגיש את האופנוע טיפה מתחיל להתקדם. מה שאתם רוצים להשיג זה שיהיה זיכרון לאצבעות איפה שנקודת האחיזה הזאת, נקודת הנשיכה של ההילוכים. לאחר מכן, ברגע שמתחילים לנסוע, אפשר להעביר הילוך למעלה רגיל, פשוט מושכים את הקלאץ', מעלים הילוך למעלה ומשחררים את הקלאץ' באופן חלק ופרוגרסיבי. עוד הילוך למעלה, עוד הילוך למעלה, עוד הילוך למעלה. חשוב מאוד שכאשר מעבירים הילוכים, לסגור את הגז, קלאץ' בפנים, להעביר הילוך, שחרור הקלאץ', חזרה לגז. זאת אומרת שמה שעושים זה סגירת גז, קלאץ' בפנים, שחרור קלאץ', חזרה לגז. אוקיי? לפעמים האופנוע נכנס לקלאץ' למצב ניוטרל באופן לא טבעי. פשוט על מנת לפתור את זה, אם אנחנו נותנים גז והאופנוע לא זז לשום מקום, אז נמשוך את הקלאץ' בחזרה, לעלות גיר או להוריד גיר. הדגמה זריזה, זאת אומרת שעכשיו האופנוע בניוטרל, האופנוע לא זז לשום מקום. כאשר אני מושך את הקלאץ', האופנוע כרגע נמצא בהילוך ראשון. לפני שאני נוסע לאנשהו, אני רוצה לשחרר טיפה את הקלאץ', לראות איפה נקודת הנשיכה, שזה עכשיו שהאופנוע מתחיל. בשלב הזה אני מושך את הקלאץ' חזרה רק כדי להתרגל. אני מתרגל את הנקודה הזאת, זו נקודה מאוד מאוד חשובה. אתה יכול להישאר על הנקודה הזאת גם כשיש גז, גם כשאין גז. בנקודה הזאת אתה יכול לעשות זינוק בעלייה, אתה יכול להשתמש במעצור האחורי באותו הזמן. נקודה מאוד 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 חשובה. ניוטרל ושחרור הקלאץ'. המעבר בין גיר ראשון לשני לא מתבצע בשני העלאות גיר, אלא פשוט בהילוך גיר קצת יותר אגרסיבי. אם הוא קופץ לניוטרל במקום ללכת ישר להילוך שני, אז צריך להיות טיפה יותר אגרסיבי. אותו דבר, כאשר אנחנו מורידים גיר משני לראשון, אין צורך ללחוץ פעמיים, אלא פשוט יורדים פעם אחת. אם האופנוע נכנס לניוטרל, כנראה יש בעיה קצת עם הקלאץ', אבל בכל מקרה, עדיף שתהיה על ניוטרל מאשר שתהיה בהילוך שאתה לא מודע אליו. זה מבחינת ההילוכים. מבחינת השימוש בבלמים, צד שני, אז באופן כללי, כאשר אנחנו רוכבים, מומלץ להשתמש בשני הבלמים. כאשר אנחנו רוכבים בקו ישר, השימוש בבלם הקדמי הרבה יותר בטוח. הבלם הקדמי יש לו כוח עצירה 75% טוב יותר מהבלם האחורי. אבל הוא לא כל כך יציב. זאת אומרת שאם אתה עוצר רק עם הבלם הקדמי, יחסית קשה להרגיש את תחושות מה קורה בכידון. אין לך מה לדאוג, לא עפים קדימה כל כך מהר, הסיכוי שתעוף קדימה יותר נמוך, הסיכוי שתנעל את הגלגל הקדמי ותחליק הרבה יותר גבוה. המטרה היא להתאמן. הגלגל האחורי, הבלם האחורי, אמנם לא כל כך יעיל מבחינת כוח עצירה, אבל מה שכן, הוא נותן לנו הרבה מאוד שיווי משקל.
על מנת לבצע לצורך העניין בלימת חירום בצורה יעילה ביותר, סוגרים את הגז, טיפה ברק קדמי, טיפה בלם אחורי, ורק כאשר הבלם האחורי נכנס לפעולה, מכיוון שהוא מביא לנו הרבה יותר יציבות, אנחנו אחר כך יכולים ללחוץ על הבלם הקדמי עד הסוף. הבלם האחורי נעשה בו שימוש יותר בפניות, והבלם הקדמי הרבה יותר חשוב כשנוסעים ישר. זהו. אני רק אעשה הדגמה קצרה. אם אנחנו משתמשים בבלם הקדמי כאשר אנחנו יוצרים פנייה בקוטר קטן, האופנוע יהיה ככה ולא יהיה יציב. לעומת זאת, אם אנחנו נעשה את אותה פנייה בשימוש עם הגלגל האחורי, בבלם האחורי האופנוע יהיה הרבה יותר יציב. כוונה כזאת, אם עכשיו אני לוחץ על הבלם הקדמי, לא כל כך נחמד, אבל אם אני עושה דבר ולוחץ על הבלם האחורי, אין שום בעיה. זהו. אם יש איזה שאלות,